אם אתם מחפשים דירה בלי דמי תיווך, הגעתם למקום הנכון. תכירו את עזריאלי טאון, הבניין היוקרתי שיושב במרכז העניינים. כל דירה מגיעה מובזרת ומעוצבת ברמה הגבוהה ביותר. הדירות מגיעות עם מטבח מאובזר בכל מוצרי החשמל, מיזוג, גופי תאורה, ארונות קיר, מכונת כביסה, מייבש ועוד. במגדל תמצאו חניון מקורה ו6 מעליות ככה שלא תצטרכו לחכות. מועדון דיירים בקומה 51 שכולל חלל פינות עבודה, חלל עם מטבח לאירועים, מרפסת ענקית שפונה לים, עם עמדות מנגל ופינות ישיבה. בנוסף, יש חדר כושר מאובזר ומקצועי לאורח חיים בריא ואנרגטי. ועוד מגוון שירותים ייחודיים שיעניקו לכם חוויית מגורים ייחודית, הכוללת ניהול מוקפד ושירות של צוות תחזוקה ותפעול המוכן לטפל בכל בקשה. וזה קורה במיקום הטוב ביותר בתל אביב, בסטנדרט הבנייה הגבוה ביותר ובאמינות ובניהול של קבוצת עזריאלי. אז למה אתם מחכים? תשלחו לי הודעה.